לכולם, קוראים לי בדוי, הכל בחיים האמיתיים שלי הוא יפה, הוא לא ככה, אני מדבר ככה כי אני לא רוצה שיזהו את הקול שלי, כי אני רוצה להישאר בדוי. היום אני אשיר לכם את השיר הכל לטובה, גרסת הבדוי, קרדיט לבן סי בן סי שהעלה את הקריוקי ולסטטיק ובני תבורי שעשו את השיר ולכל מי שהיה שותף. מתחילים. מנגינה טובה הזאת. ואת ממן כבר לא ידע. האלבום צבא רווק במזוודה, את העבודה, אבל גם הסירת תודה. עוד לא סיימתי את העבודה, רשימה שמטרות על השידה, ואת מדפדפת בתמונות בעמידה. אין מזכרת לך את הזמנים הישנים, בחושה שהוחלפה לפני שנים ובניינים, עוד לפני שאת חלמת משפחה וילדים. לפני שענת בעצמך מעשים, שעננים מחזית השמיים, וכל האור של השם כמה, היא יוצאת לסגור את דלת הבית, וברגע לגשר, שירד עלינו לטובה. כל לטובה, הכל יבוא, אם עברה, אל תפחד מהכל, קר נשיבה, וזה יעזור, כן רק טוב, רק טוב יחזור. ואני מקווה שלא שומעים אותי ישראלים פה. אתה אל תחת ההצגות, רואים שהוא כבר קשה במדרגות, אבל עדיין, אתה חי בדאגות, יש עוד זמן לחגיגות. צמתים יפים עליך כמו דרגות, והתמונות המטרה משיגות, כי אם מזכיר אותי את הילד הבא שען, שגם המתנה, אז מגדל הבא, אם היה שען, השבילים שמצבים, אנחנו כבר נגשו מזמן, תמונות מזדקנות, ואנחנו איתם, שענרים, מחטים את השמיים, מכל האור של השמש כמה, היא נשארת לבד, תגן על הבית, ומחכה לגשם, שירד עלינו לטובה. כל לטובה, הכל יעבור, אי בעבר, אתם פחד בעקור, כך נשימה, שם לא יעזור, רק הטוב גם טוב יחזור. לא תמיד קל, לא תמיד טוב, אבל זה תמיד גם אין לחשוב. יום עובר וצריך חולשת, כי לא חולשת, יש גם סוף. לא תמיד קל, לא תמיד טוב, אבל זה תמיד גם אין לחשוב. יום עובר וצריך חולשת, כי לא חולשת, יש גם סוף. שעננים מחטים את השמיים, וכל האור של השמש כמה, הילד גדל, עזבתי את הבית. והנה זה בא הגשם שירד עלינו לטובה. הכל לטובה, הכל יבוא, אני כבר מזמן לא מפחד מהכל. כך נזימה, לא יודע עזוב, שתן רק טוב, רק טוב, יחזור. לא תמיד קל, לא תמיד טוב, אבל לא תמיד גורם לי לחשוב, גורם לי לחשוב, לא יודע אפשרי. תודה רבה חברים.